אני רונה נאמן, הייתי רקדנית, הייתי גם מועדדת של מכבי תל אביב. הייתי במלכות היופי, והיום אני מנהלת עמודי פייסבוק ואינסטגרם. בעבודה שלי יש משהו מאוד חומרי, אבל אני פרי ספיריט כזו. אני אוהבת לנסוע למדבר, אוהבת לנסוע לפסטיבלים. זה מה שמאזן אותי. Oh my god. יצאתי עם לא מעט בחורים. אף אחד לא באמת הצליח לגעת בי בשביל שאני ארצה להמשיך להכיר אותו. בגלל זה אני פה. לפתוח לי את הלב. כנראה משהו סגור שם. ולמצוא מישהו. I'm not just a pretty girl.